הרב שמעון אור, מפורום תקווה, מצטרף אלינו. בוקר טוב, כבוד הרב. בוקר טוב. אחיינך, אבינתן, חטוף בעזה. ספר לנו קודם כל ברשותך קצת על אבינתן ועל הנסיבות שבהן הוא נחטף. אוקיי. קודם כל, אבינתן הוא הבן של ירון אחי התאום ודיצה. אבינתן הוא מהנדס חשמל, הוא עובד באינווידיה. כן, הוא עובד באינווידיה שעוטפת את המשפחה בצורה מדהימה במשך כל התקופה הארוכה הזאת, תומכת בה. עובדים של אינווידיה מגיעים כל ערב לקריה כדי לתמוך במשפחה. יפה מאוד. הוא נחטף יחד עם בשביל לאוקטובר במסיבה, אתם רואים פה את התמונות. כן. יחד עם נועה ארגמני. אני חושב שזו הייתה התמונה, אולי התמונה הראשונה שהופיעה מצד החטופים. אנחנו שמענו על החטיפה בסעודה של שמחת תורה בערך בשעה 11. שמענו שיש בעיות, וב-12 הבנו שכבר הוא חטוף, ראינו את התמונות. זהו, מאז אין לנו אינדיקציה לגבי מה קורה איתו, שום דבר. את נועה ארגמני ראיתם קצת, מי שהסתכל ראה בתמונות ובפרטון, אבל הוא לא נמצא יחד איתה, ואף אחד מהמשוחררים לא ראה מה קורה איתו. גם אנחנו רואים את אבינתן, בחור תמיר וחסון, ואתה יודע, דעתי שמעתי את אחיו אומר, אם הוא, אלמלא הנסיבות האלה, הוא היה הרי מפרק אותם, באמת בחור מאוד מאוד חסון, אבל סיטואציה מאוד מאוד קשה. נכון. ספר לנו, אתה יודע, העסקה מתקרבת, מתרחקת, מתרחקת, מתקרבת. איך אתם נמצאים בתוך כל הסיטואציה הזאת? איך אתם מתמודדים בכלל עם כל הדיונים? קודם כל, אנחנו מזועזעים מהדרך שכל המהלך הזה קורה. אני חושב שלא קורה שום דבר. העסקה הזאת היא כמו העסקה הקודמת, המטרה של החמאס נשארה אותה מטרה. לפעמים מנסים להגיד שהם קצת שיפרו את העסקה, זה בכלל לא נכון. מה שהם עשו, הם פשוט חותכים לנו בבשר, אומרים, אוקיי, בואו ניתן לכם 40 חטופים, וגם זה בשחרור של מרצחים שאחרי כן יהרגו עוד איזה כמה מאות אנשים. ולאחר מכן, בפעימה השנייה, הם נשארו באותה דרישה בדיוק, נסיגה מלאה של צהל וחזרה שלהם לשלטון, המשילות שלהם תחזור חזרה לעזה, בדיוק אותן דרישות, שישראל כמובן לא יכולה להסכים בהם. ואני מבין את החמאס שהם יודעים יותר טוב מאיתנו, שהנושא הוא לא כמה נהרוג להם מחבלים, אלא מי יהיה במשילות בעזה. ולכן כל המשחק שלהם, שבאים אליהם למסע ומתן, ומתחננים אליהם, ומחכים אליהם, זה רק מעצים את המשילות שלהם, ומרחיק את החטופים מאיתנו. הבעיה היא אנחנו. אנחנו אמורים להפסיק את המסע ומתן הזה, כי הוא כל הזמן נשאר באותו לבל, באותו מישור. להפסיק לגמרי את המסע ומתן, כי זה רק מרחיק את החטופים. רק מרחיק את החטופים. להבין? כן, ורגע, מה תאמר למשפחות שאומרות, אנחנו רוצות עסקה עכשיו בכל מחיר וללא תנאי. זה לא יהיה. 40 חטופים ישוחררו, וגם זה, על ידי שאנחנו נצטרך להחזיר את חמאס לצפון, ועל ידי זה שאנחנו נשחרר מאות מחבלים והרבה רוצחים עם דם על הידיים. אפילו החלק הראשון הוא חלק שהוא יהרוס את מדינת ישראל. והחלק השני, מה עם החלק השני? מה עם המאה האחרים? אנחנו נדון אותם למיטה, זה מה שיקרה. הם יארגו שם במקום מכיוון שהדרישות יהיו כאלה שמדינת ישראל לא תוכל להסכים להם. אז מה אנחנו הולכים אליהם כל פעם לפגישות עקרות, ואנחנו מעצימים את המשילות שלהם? אנחנו צריכים להציב עסקה אחת שאנחנו קובעים אותה, אנחנו קופים אותה, מציבים אותה לשולחן שהיא לא עוזרת, היא לא עוברת שום רף מהפעם הקודמת, ומתקדמים לתוך רפיח וסוגרים את הנושא הזה. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. כל הליכה שלנו למסע ומתן, לקטר או למקום אחר, רק מעצים את המשילות שלהם, את האחיזה שלהם בעזה, לא מאפשר לעזתים שמחזיקים בחטופים ליצור קשר למדינת ישראל, מכיוון שהם פוחדים מהמשילות של חמאס,
ואנחנו, את כל הקשרים שאנחנו יכולים לפתוח, אנחנו סוגרים בעצמנו. כן. אנחנו פה האנשים, אנחנו פה החלק שפועל בצורה הלא נכונה. הם עושים מה שהם רוצים. ואני רוצה להגיד, כולנו נמצאים באותה סירה עם כל משפחות החטופים, אבל פשוט לא נקבל אותם. לא נקבל אותם. מכיוון שהם רוצים לחזור חזרה, להיות שולטים בעזה. זה לא יהיה. אם זה לא יהיה, זה לא הדרך. אי אפשר להמשיך באותה דרך שהייתה לפני השביעי באוקטובר. מסע ומתן עם הרוצחים. זה פשוט עזוי, הנקודה הזאת שאותם אנשים שהביאו אותנו למפלה הזאת, עושים את אותם דברים בדיוק שוב פעם, באותה צורה. זה ראש הממשלה, זה גלנט, זה גנץ. הם היו אלה שהיו חלק מהתפיסה הכושלת. הם לא משנים שום דבר מהתפיסה. הלוואי שהיינו מקבלים את החטופים בצורה אחרת. לא נקבל אותם. רק אם כאשר אנחנו ניכנס לתוך רפיח, אנחנו נקבע את הרף שאנחנו רוצים השחרור, ויותר מזה כלום. לא, פשוט כלום. אתה רואה אבל במקביל שהממשלה עומדת תחת ממש מסע לחצים כמעט חסר תקדים ברמה הבינלאומית. ארצות הברית למעשה קושרת את ידינו מלפעול, וגם את הפעולה ברפיח מתנה בתנאים כאלה ואחרים. איך אתה רואה את הסיפור הזה מסתיים, כל עוד הממשלה בעצם ידיה קשורות לפעול בצורה משמעותית? תראה, אני חושב שאנחנו צריכים להסתכל במילים שמאחורי המילים. ביידן עצמו, שהוא, מה שאכפת לו זה הבחירות בארצות הברית, אומר, גם אם יעשו כך וכך, לעולם לא נפסיק את הסיוע לישראל כסיוע למדינת ישראל. במילים אחרות, הוא בעצמו אומר שידיים שלא קשורות, ולא ידיים שלנו קשורות. הוא אומר, גם ישראל תעשה מה שהיא רוצה, אני לא יכול להפסיק את הסיוע אליהם. והסיבה היא ברורה, אנחנו השאר, אנחנו המחסום לאיראן מפני אירופה וארצות הברית. היחידים שפועלים בצורה התקפית מול איראן והגורות שלה, זה רק אנחנו. תסתכל מה עושים ארצות הברית והשותפות שלה ביחד מול החוטים, החוטים, כלום. ואנחנו היחידים שהתקפים בנושא הזה, ולכן הם יודעים שאנחנו שומרים גם עליהם וגם על אירופה. ולכן הוא אומר, לעולם אני לא אפסיק את הסיוע לישראל. אנחנו צריכים להקשיב למילים האלה. ולהבין שאנחנו צריכים לשמור על האינטרסים שלנו, והאינטרסים שלנו לא ייפגעו. מתי מאיימים על מישהו? שהוא מראה פחד. אם הוא לא מראה פחד, אז לא מאיימים, כי אין מה לאיים. האינטרס שלנו זה האינטרס של ארצות הברית. ולכן בצורה הזאת לא רואה שום בעיה, ואנחנו יכולים לעמוד בלחצים. מה יותר טוב? שאנחנו נקבל עוד 1,200 או 2,000 הרוגים עוד כמה חודשים, ובגזרה המזרחית ובגזרה הצפונית ישימו לב שאנחנו מאססים? זה לא הרבה, זה יותר טוב? לא, זה לא יותר טוב. אז היה והקבינט שמתכנס הערב יאשר את מתווה העסקה שלפי מה שפורסם עומד על שחרור 1,000 מרצחים ומסעים למרצחים ושותפים למרצחים, ובמקביל הפסקה של מספר שבועות לא קטן בלחימה. אתה תתמוך או תתנגד לעסקה הזאת כנגד 40 חטופות וחטופים שיושבו? אני חושב שאם הקבינט יתמוך בעסקה הזאת, אין לו זכות קיום. אין לו זכות קיום. הוא מסכן את מדינת ישראל. אין לו זכות קיום. דברים ברורים. אני לא מאמין שהם יעשו את זה, מכיוון שהפעימה השנייה שמוסתרת באמירה של חמאס, הפעימה השנייה כוללת נסיגה מכל עזה וחזרה למשילות. אני לא מאמין שהם יעשו את זה. אם הם יעשו את זה, אין להם זכות קיום בכלל, מכיוון שהם יארגו את כל שאר החטופים שישארו, ולכן זה לא רק התנגדות. אני אומר שהמעשה הזה הוא מעשה שהוא הרסני למדינת ישראל, וזאת תהיה החלטה שאסור להשאיר את הקבינט הזה בכלל על כנו. דברים ברורים ונוקבים. עד כמה לפי הבנתך, אני מניח שמשפחות החטופים נמצאות בקשר אלה עם אלה, עד כמה הדברים שאתה אומר משקפים יותר מאשר את דעתך בתוך הקבוצה של המשפחות? תראו, פורום תקווה זה פורום של מעט אנשים, מעט משפחות מדברות, והרבה משפחות שותקות. כי תבינו, המשפחות נמצאות בלחצים. אנחנו נמצאים בתוך המשפחות, אנחנו פוגשים גם את המשפחות של המטה כל יום שני שאנחנו נמצאים בכנסת. זה פשוט זוועה מה שקורה למשפחות שהיקרים שלהם לא נמצאים.
אין להם את הכוח לעמוד ולהגיד, אנחנו מתנגדים לעסקה שאורגת את מדינת ישראל, וגם אורגת את שאר החטופים. אין להם כוח להגיד את זה. כי זה כאילו שואלים, האם אתם מוכנים להשאיר חטופים שם, אצלהם בעזה? אין להם את הכוח להגיד את זה. אבל הם המון משפחות, עשרות משפחות, חושבות בדיוק כמונו. כי הם יודעים שלמעשה חמאס משחק איתנו. הוא משחק איתנו כדי להשאיר את עצמו במשילות, ולהשאיר את עצמו על הגובה כשולט. ולכן יש המון שתיקה, אבל המון הסכמה בתוך הדיבורים, כשאנחנו מדברים בינינו לבין עצמנו. יודעים שהדרך היחידה זה הדרך של כניסה בכוח, וכפייה של הסכם שאנחנו מעוניינים בו. זה רוב אני יכול להגיד שרוב המשפחות ככה חושבות, כי אין דרך, פשוט אין דרך אחרת. הלוואי שהייתה דרך אחרת. כבוד הרב שמעון אור, מפורום תקווה, אחיינו, אותה נכון, הדוד של אבי נתן שחטוף בעזה, תודה רבה על הדברים האלה, בהחלט ברור ובהיר לחלוטין. תודה. אני מתחילת האירוע אומר,